שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים. אולפן של Contento Now TV זוכים לארח את מאחורי הקלעים של תהליכי היציאה לאור, ויחד איתנו נמצא כאן בסדרה של מפגשים ושיחות וסיפורים מאוד מרגשים. המדיום שמואל זוהר ינאי, שלום לך שמואל. ועכשיו נמצא יחד איתנו אורח מיוחד. קוראים לו אלון דוד אמר. שלום לך אלון. שלום. ואתה הגעת לשמואל, והחיים שלך שינו כיוון, אם יש דרך להגדיר 180 מעלות, זה 180 מעלות. ממש ככה. אז תכף נדבר ונפרט ונלמד. מי הם האנשים שמקליקים, מתקשרים, באים ומטלפנים? אתה צריך להיות ב-180 מעלות בתוך מנהרה ולראות את הרכבת מולך? זה הנקודה? איך יודעים שאתה יכול לבוא לעזור? שאתה רואה חושך. רואה חושך. ולא מצליח לראות נקודות אור. או נקודת אור. ספר לי על מתי אתה הרגשת שהגעת אל התחתית, שאתה רואה חושך. אני בן אדם שאם אני לא רואה דבר, אז אני לא מאמין בו בדרך כלל. ועברתי תקופה מאוד מאוד קשה וחשוכה. תן דוגמית. כל כך הרבה נזקים שקרו לי בעבודה ובמשפחה וכל מיני דברים שהם מעל הטבע. אי אפשר להסביר. במשפחה, למה אתה מתכוון? הגעתי למצב במשפחה שלא דיברתי כחצי שנה עם כל המשפחה בלי שום סיבה מוצדקת. בלי שום סיבה, לא סיבה מוצדקת. אתה לא דיברת או הם לא דיברו איתך? אני לא דיברתי. הם ניסו לדבר איתי, הם לא הבינו למה אני לא רוצה לדבר איתם. הם שלחו אליי כל מיני שליחים, חברים של אבא שלי למשל. הגיעו עד אליי ואמרו לי כאילו, מה עשו לך? למה אתה לא מדבר? כאילו, זה לא יכול להיות, כי הם מכירים את המשפחה ומכירים את היחסים במשפחה. והאמת שאני אפילו לא ידעתי מה להגיד להם, ואני לא ידעתי כאילו מה הסיבה. פשוט לא רציתי לדבר. ובעסקים, כי אתה איש עסקים, מה הייתה הנקודה השחורה שאתה ראית? היו כל כך הרבה עסקאות שהיו מגיעות ממש לחתימה. ו? מגיע הרגע שצריכים לחתום, באותו רגע שצריכים לחתום, פתאום משהו משתבש והעסקה מתפוצצת. והגעת לחובות? הגעתי אפילו להליך של פשיטת רגל. וואו. התחלתי תהליך. הגעתי למצב שאפילו את השוברים שקבעו לי לשלם לא שילמתי תקופה, ואז הוציאו אותי מהפשיטת רגל. הוציאו אותי מהתהליך, כאילו, בלי שאני ארצה אפילו. והאמת שלא לא הבנתי מה קורה עדיין. מתי הרמת טלפון? מתי אמרת, זהו, אני חייב לקבל עזרה? שראיתי שיש כל כך הרבה דברים שלא מסתדרים וזה... הבנתי שזה משהו שהוא מעל הטבע. מה חיפשת בעצם? איך ידעת לפנות ולהתחבר לשמואל? אני קודם כל הגעתי לאנשים אחרים. הגעתי לכל מיני רבנים, וחלקם אמרו לי שיש איזושהי פעולה שעשו, ו... מה, הטילו עליך כישוף? הטילו עליי כישוף, משהו שזה כמו כישוף, אבל... וודו כזה? זה מה שבסוף היה, שטילו עליי, עשו לי בובת וודו. מי עשה את זה עליך? זה... אם אפשר. אתה יודע? נשאל שאלה כזאת, אתה יודע מי עשה? אני יודע מי עשה, וגם אני יודע מה קרה אחר כך, אבל אני לא רוצה לפרט כאן ב... זה פשוט אישי. עכשיו תקשיב, אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול. אתה אדם, איש עסקים, חי בעולם הזה, ואתה מדבר עכשיו על כישוף, ואתה מדבר על וודו. רואים אותך אנשי עסקים, ואתה בא ואומר שמה בעצם העזרה של שמואל נתן לך? איך הוא עזר לך? אני חייב קודם כל לספר כאילו לאיזה רמות זה הגיע. זה הגיע לרמה שכל מה שהייתי עושה לא היה הולך, לא עובד, לא דיברתי עם המשפחה. נכנסתי להליך של פשיטת רגל, בעיות בזוגיות, בעיות בכל הדברים. הגעתי למצב שאפילו את הילדים שלי כאילו... לא היה לי כוח לשמוע, כאילו הייתי באיזושהי בועה, מנותק מהעולם, חי מת, אפשר להגדיר את זה. שמואל, כשאתה רואה, אתה מקבל את המסר, אתה מקבל את הפנייה, איך אתה מחלץ את זה?
את האנרגיה הזאת שכאילו אפפה את אלון. במקרה שלו, הוא גם עשה סיבוב די גדול, ורבנים, הם מחשבים, פחדו להתעסק במעשה שנעשה לו. למה? זה היה מעשה ממש, יש הבדל בין להרוג לבין לרצוח. הריגה זה לא עם מניע וכוונה, מישהו ממש עם מניע וכוונה, בא ועשה פעולה, ומכל הכיוונים, מכל ההיבטים, זה אפילו הגיע פעם אחת לבית חולים, ועוד איזה... בסוף זה הגיע לבית החולים, סליחה עכשיו. שאני... פשוט אני... הכל צף לי עכשיו. אני איתך, אנחנו איתך. הגעתי למצב שממש, גם אם אתה אומר לי שיש לי איזה משהו, יש לי עסקה שמחכה לי מחר, אני כבר לא מאמין כי אני יודע שאני מגיע וזה מתפוצץ, אבל... בכל זאת הייתי מגיע וזה פשוט תפך לי בפנים. ואז התחלתי להרגיש מין מועקה חזקה מאוד, שניגשתי לבית החולים, עשו לי את כל הבדיקות האפשרויות, אמרו לי, אין לך שום דבר, לך הביתה, אתה משוחרר. אני, האמת שפחדתי, גם ששחררו אותי, פחדתי ללכת הביתה. הגעתי הביתה, והתחלתי לבדוק, כאילו, מה אני עושה עכשיו? ואז הגענו למישהו שמטפל בהסרת כשפים, שהוא נחשב אחד הגדולים, אני לא ידעתי מה זה גדול, מה זה לא גדול, שהוא מסיר כל כישוף. ומה קרה? והגענו אליו, והוא אמר לי שהוא כדי להסיר את... הוא ראה שיש משהו נורא, והוא אמר לי שהוא רוצה להסיר לי את הכישוף, ואז הוא ביקש משהו בסך של 30,000 שקלים בערך. הוא אמר סכום אסטרונומי, ואני כבר הגעתי במצב... שאתה על סף פשיטת רגל. לא רק זה, גם לא היה לי כסף אפילו לחלקל את עצמי. עכשיו שאלה לי. כשאתה מגיע לשמואל זוהר ינאי, איפה הרגשת את ההיפוך בחיים שלך? כי היום פשיטת רגל יש? לא. זוגיות יש? הכל יש. משפחה יש? הכל. אתה מדבר עם הילדים? אני אספר איך זה קרה, ברור. במשפט, מדבר עם, עם ההורים? ברור, עם כולם, הכל פיקס. אין הכל פה... פיקס. אבל אני רוצה לספר כאילו איך, מה התהליך שהיה. בבקשה. אני יודע שאין הרבה זמן, אבל אני חייב להגיד את הדברים. הגענו לבן אדם הזה שמטפל. כן. הוא ביקש סכום אסטרונומי. כן. והבן אדם שלקח אותי אליו אמר לו, אני מוכן לשלם לך, אני מוכן לתת לך מחצית מהסכום עכשיו, ברגע שהוא יהיה נקי, אני משלים לך את המחצית. ואז הוא אמר, תנו לי לחשוב אם אני יכול בכלל להתעסק עם האנרגיה הזאת ועם מי שעשה את הדבר הנורא הזה. וסוכם שהוא למחרת מתקשר אלינו בערב ונותן לנו תשובה אם הוא בא ומתחיל לטפל, כי פשוט הייתי כבר במצב ש... והתשובה שלו הייתה? הייתי חסר אונים. הוא לא התקשר. ב8:30 בערב בערך... התקשרה אליו הבת זוג שלי, והוא אמר לה שהוא לא מוכן להיכנס לדבר הזה, וגם תמורת 50,000 שקלים הוא לא מוכן להיכנס ולא מוכן להתעסק באנרגיה הזאת. תגיד לי שמואל, מה היה שם? בכמה שאפשר לפרט? מה זה? אדם ש... חיסול. המילה הייתה חיסול. לא, האנרגיה, המטרה, הכוונה. חיסול. זאת אומרת, מהצד השני צריך להיות מישהו גם עם, עם יכולות אנרגטיות לא מובנות מעליהם כדי להטיל דבר כזה. הוא צריך להיות גם וגם עם ידע ומש כוונה שלילית. מה קרה לאדם הזה אחרי שאתה התערבת? זה הוא יכול להגיד, אני לא מתעסק בקורבנות. מה קרה לו? האדם הזה קודם כל הגיע הוא בעצמו לפשיטת רגל. הוא הגיע למצב שהוא... אני יכול לספר משהו? בלי שום פרט מזהה רק. אוקיי, הוא הגיע אפילו למצב שהוא נזקק לי. אליי. זה היפוך. עזרת לו? כן. עזרת לו? ממש ככה. זה אלון. כן. אלון הוא איש עם המון המון נתינה ולב ענק. אתה יודע, אגב, בהקשר הזה, בוודאות... שזהו, שזה תחושת לב כזאת, הרגשה... אני יודע בוודאות, כי הייתה תקופה לאחר מכן ששמנו מצלמות בבית. כן. ותפסנו את הבן אדם, כאילו ראינו במצלמות שהוא בא כמה פעמים לעשות כל מיני דברים. מה ראיתם שזה עושה?
הוא שפך כל מיני חומרים, כל מיני... אני לא יודע כאילו מה הוא עשה, אבל הוא עשה מגיות. ו... אני חייב אבל להדגיש עוד פעם ועוד פעם בשיחה המדהימה הזאת, אתה אדם מן היישוב. איש שעושה עסקים, שעושה עסקאות, שחי, שמשפחה וכולי. לא איזה משהו כזה רוחני בצפון טיבט. ממש לא. אתה מהפרט, אתה... ממש לא, אני גם לא האמנתי בדברים האלה. דרך אגב, עד שלא התנקדתי מהדבר הזה, לא האמנתי שזה קיים. יש מין אמרה כזאת, שהרבה אנשים אומרים, כאילו, אם לא תאמין בדברים האלה, אז זה לא יתפס בך. אבל אני ממש מהאנשים האלה שהאמנתי, שאם אתה לא מאמין, אז זה לא נתפס. זה נתפס. אבל אני אומר, אוקיי, ואם זה נתפס, אז מה? מה המחיר שבן אדם משלם? בסיום כאילו... השיחה הזאת שלנו, משפט אחד שאתה רוצה לבוא ולומר כאן, לשמואל זוהר ינאי. קודם כל, תודה. ואנחנו, דרך אגב, מאז בקשר מאוד טוב, כאילו, ואני יודע שכל פעם שאני שואל אותו משהו, אני מקבל ייעוץ, ותמיד הוא יודע והוא תמיד צודק. אני לא יודע למה, אבל הוא תמיד צודק. שמואל, משפט אחד שלך, לאלון. אנחנו כבר כיום כמו אחים. סליחה רגע, אני יכול שנייה לקטוע? כי יש משהו שממש אני חייב, משהו שמוחשי, שכאילו רואים, אין פה... קדימה. עבדו אצלי שלושה אחים מהעדה הבדואית. ופעם אחת אני לא הבנתי כאילו למה הם נשארים יותר זמן מכל החבר'ה, כאילו למה אתם לא הולכים הביתה לנשים, לילדים, ואז שאלתי אחד מהם, למה אתה לא הולך כאילו לפני הזמן, לך לילדים? אז הוא אמר לי, אין לי ילדים. אמרתי לו, אוקיי, לך אין, אבל מה עם האח השני? אז הוא אומר לי, גם לא אין. אז התחלתי לחשוב ואמרתי, ולשלישי כאילו למה אין? אז הוא אומר לי, לא, לשלושתנו יש את אותה בעיה. ואז אני כבר הבנתי שיש פה משהו שהוא מעל הטבע. אז הבנת מה הוא צריך, לאן ואז, צריך לפנות. כן, ואז אני באותו רגע עצרתי אותם, אמרתי להם, תקשיבו טוב, אני יודע מי יכול לעזור לכם. הם אמרו לי, בוא ננסה. גם, דרך אגב, הם גם ידעו שעשו להם משהו, כי הם היו באיזושהי חתונה והם שתו משהו שם. ומאותו יום הם הרגישו שמשהו לא עובד אצלם. כדי להשאיר טעם שלא עוד קח אותי לשורה התחתונה. היום יש או אין ילדים? היום לשלושתם יש ילדים, והם התקשרו... לשלושתם יש שלוש ילדים. לכל אחד יש שלושה. שלושה. ואנחנו... ורגע, ועוד דבר שכאילו שכחתי להגיד כאן. כן. הם הגיעו לשמואל, יצאנו משם. למחרת בבוקר הם התקשרו אליי, אני פשוט נבהלתי. מה הבן אדם שלך עשה לנו? אני פשוט לא ידעתי מה לענות. אמרתי להם מה קרה. אז הם אמרו לי, הכל עובד, כאילו... הכל עובד. הכל עובד, כאילו אין פה... ואנחנו יכולים לעוף באוויר. פשוט ירד כל הדבר הזה מהם ביום. אלון דוד אמר, יכולנו, ואני מאחל עצמי שגם נשוב ונשמע בעוד כמה חודשים ושנים את המשך המסע שלך, כי הוא מדהים. שמואל זוהר ינאי, תודה רבה לך מאוד מאוד. ואם גם אתם מרגישים שיש פה משהו שחור, ואתם לא מצליחים לראות את נקודות האור, תרימו טלפון. אין כמו מראה עיניים. תפגשו, תשמעו, תעזרו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם שאתם יחד איתנו באולפן של קונטנט און אאוט TV. תודה.